Il va être question cette fois-ci à Eilat, toujours donc à l'hôtel Malkat Sheva, il va être question de entrepreneuriat à Eilat, de start-up et de nouveautés, de innovation. Et pour parler de tous ces sujets, nous sommes heureux d'être avec Or Haviv, Or Shalom. Shalom, shalom. תודה שבאת. תודה לכם. ועם שרון גינדי. שלום שרון. נעים מאוד. אז אנחנו איתכם כדי לדבר על חדשנות, על יזמות גם באילת. נכון. וכשאנחנו חושבים אילת, קשה לנו, וכשאנחנו רואים גם את הנוף הזה ואת התיירים והמלונות, קשה קצת לנו לחשוב שיש גם חדשנות ויזמות באילת. נכון, אבל אתה יודע מה? אני חושב שישראל זה הסטארט-אפ ניישן. ישראל, העולם מכיר את ישראל כמדינת חדשנות, כמעצמת חדשנות. מגיעים לכאן חברות ומשקיעים מכל העולם כדי למצוא סטארט-אפ וחדשנות, אינוביישן, המצאות, טכנולוגיה. ואני חושב שזה בדיוק מה שמשך גם את עורך דין אריאל בן טוב, אריק בן טוב, להגיע לכאן עם איזשהו חזון. תסביר לנו מי זה. אז אני אסביר, זה הצ'רמן המייסד של האב אילת, הוא בא ופגש כאן כמובן את ראש העיר וסגנו מאיר ואלי לנקרי, וביחד חברו לחברה הכלכלית, לאבי כהן, מנכ"ל החברה הכלכלית, וביחד יצרו את האב אילת, שזה בעצם חיבור מדהים של גופים מהעיר, שיש להם את החזון לקחת את הדבר היפה הזה ולהביא אליו את הסטארט-אפ ניישן, את התעשיית הייטק, וגופים מהתעשייה הפרטית, גופי השקעות כמו אריאלי קפיטל, הגוף שאותו מוביל עורך דין אריק בן טוב. ואני חושב שזה השילוב הזה של גופים פרטיים וגופים של העיר, שביחד יכולים להרים תעשייה. והמטרה זה באמת לדחוף את אילת למקומות אחרים. כן, יש כאן הרבה אנשים מדהימים שמגיעים מכל מיני כיוונים. כמו שאמרת, תעשיית התיירות היא תעשייה מדהימה והיא צומחת, אבל זה תעשייה אחת. במקביל אליה יש הרבה אנשים באילת שגדלים פה וילכו לבית ספר תיכון, תראה שיש כאן מגמת מדעי המחשב, אנשים לומדים תוכנה וטכנולוגיה ואפליקציות, וכשהם גדלים הם עוזבים את העיר. Okay. אז עכשיו אנחנו רוצים להשאיר אותם פה בתוך העיר, שיבואו ויהיה כאן גיוון מקורות תעסוקה. תראה, המקום הוא מדהים, אתם קודם כל מוזמנים. מקום גיאוגרפי. מקום גיאוגרפי באזור התעשייה שלנו של אילת, בחלק הצפוני. מקום שאתה נכנס פנימה, אתה מרגיש כאילו אתה בסן פרנסיסקו וניו יורק. סטארט-אפים, אומנות, משהו מאוד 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 חדשני ועכשווי. ושם יושבים סטארט-אפים שלנו, שם קורות התוכניות, שם אנחנו מארחים משלחות. האמת שבשבוע האחרון היה לנו מאות אנשים מצרפת, חבר'ה שמגיעים אלינו ועוברים אצלנו סדנאות, וורקשופס של אינוביישן, איך לעשות סטארט-אפים, ממציאים סטארט-אפים במקום, מציגים אותם ואנחנו באמת עוזרים. מה התחומים שבאמת מתפתחים יותר פה באילת מאשר במקומות אחרים בארץ? זאת שאלה מצוינת. כל מי שמבין בתעשיית ההייטק מבין שהתחרות היא גלובלית. התחרות של אילת היא לאו דווקא באר שבע או תל אביב. התחרות של אילת זה סן פרנסיסקו וניו יורק וברלין ופריז וכן הלאה. זאת אומרת שאנחנו צריכים להציע ערך משמעותי לתעשייה. וערך משמעותי מגיע מעוגנים מקומיים, מנכסים, מאסטס שיש לך במקום, והנכסים שיש לעיר אילת הם מתחלקים לארבעה תחומים. התחום הראשון זה תחום obvious, כמו שאנחנו נמצאים בו עכשיו, travel. בתי מלון, ריכוז, תיירות, ריכוז הכמות חדרי המלון הכי גדולה במדינת ישראל שיושב במקום אחד, יושבת באילת. יש סטארט-אפים שהם מפתחים טכנולוגיות לבתי מלון למשל. באים לכאן כי כאן הלקוחות יושבים, נכון? יופי, אז זה אחד. שתיים, זה כל הנושא של desert technologies, זאת אומרת, טכנולוגיות מדבר. כמו שאתה יודע, היום בעולם הרבה מדינות, האקלים משתנה. ראינו הרבה מדבר שהגענו מירושלים. הרבה מדבר יש כאן, ויש כאן הרבה טכנולוגיות, הרבה מדינות פתאום מוצאות את עצמם, שהן פתאום צריכות להתמודד עם אקלים מדברי. איך אנחנו עכשיו עושים יותר מים, יותר חקלאות, יותר כל מיני דברים. אז יש לנו כאן חקלאות מדברית, יש לנו כאן אנרגיות מתחדשות, יש לנו כאן ביוטכנולוגיה ימית. הים הנפלא הזה מאחורינו יודע לייצר אוכל, מזון, המזון של העתיד.
מייצרים כאן, יש לנו כאן מכוני מחקר, אוניברסיטת בן גוריון, המכון לחקר ימים ואגמים, המכון הבין אוניברסיטאי, מפעלים שמייצרים מזון, וכל האקוסיסטם הזה שנמצא כאן, יודע עכשיו להביא מכאן טכנולוגיות חדשות, שיצמיחו את המזון של העתיד, לגדל, אם זה בדגים, ועוד הרבה דברים אחרים, והתחום האחרון זה באמת מה שנקרא מסחר בינלאומי, או מרכזי לוגיסטיקה. יש לנו כאן נמל ים בינלאומי שמגיעות סחורות מכל העולם, מצד שני יש לנו נמל תעופה בינלאומי, שעכשיו נפתח החדש, נמל תעופה רמון, ובעתיד יש גם עוד תוכניות לחבר כאן הרבה תחבורה שמחברת את אילת למרכז הארץ, ולכן כשאתה מסתכל על הכל, אתה מבין שאילת היא גשר יבשתי. יש לנו את מדינות המזרח שמייצרות, ויש לנו את מדינות המערב שצורכות את המוצרים. ואז אנחנו יכולים לחבר את העולמות האלה. אילת יכולה להיות מרכז לוגיסטיקה. אז נגיד שיש לי רעיון בסטארט-אפ שאין לי בינתיים, אבל אולי יהיה לי בסוף הרעיון הזה, ואני רוצה לפתוח סטארט-אפ פה באילת. אז מה, אני צריך לבוא אליכם? קודם כל אתה צריך לבוא אלינו, מכמה סיבות. א', סטארט-אפ צריך מקום לשבת. לנו יש מקום מדהים לשבת, חדרי ישיבות, עמדות עבודה, אינטרנט, קפה, עוגיות, כל מה שאתה רוצה. ובחינם. ובחינם, לא צריך לשלם. דבר שני, סטארט-אפ צריך ליווי. הוא צריך אנשים שיעזרו לו ויגידו לו איך אתה צריך עכשיו להתמקד בתחום מסוים, להביא לך מומחים מהתחום. אוקיי? אם יש לך סטארט-אפ ועכשיו הלקוח שלך זה חברות ביטוח, ואני צריך להביא לך את החברות ביטוח הגדולות, אז אילת בא ומביא לך את הלקוחות הגדולים. אחר כך שאתה מוכן להשקעה, אנחנו צריכים להביא לך את המשקיעים. אז אנחנו יודעים להביא לך את המשקיעים, ואחר כך יכולים לעזור לך לפתוח חברה, ולפתוח מקום לחברה שלך. אנחנו עובדים ביחד עם העיר, ואנחנו יכולים לעשות כל מיני דברים כדי לעזור לחברות, לעזור לך למצוא עובדים, לעזור לך למצוא טכנולוגיות. זאת אומרת, אתם עושים את כל הקשרים, מחוץ מבטח את העבודה של הסטארט-אפ והפיתוח, כל הקשרים האחרים אתם דואגים. כן, כולל אם נניח למיזם יש עכשיו בעיה שהוא צריך עזרה במתכנתים, הוא צריך עוד מתכנתים כדי לכתוב את הטכנולוגיה, אנחנו יכולים לחבר אותו, להביא לו עוד כוח אדם גם. אז שרון, מי החברות שמגיעות אליכם? מגיעות מגוון חברות גדולות, בינלאומיות, חברות ארציות גדולות פה מהארץ, וחברות בינלאומיות שאני לא יכול להזכיר את שמם, אבל ברמה בינלאומית מאוד גבוהה, עושים איתנו שיתופי פעולה, עושים איתנו ספונסרים של תוכניות שאנחנו עושים. אז העיריות, כשהן רוצות להביא אנשים ולהביא חברות, הן נותנים הטבות. יש גם הטבות במקרה של אילת? לגמרי יש הטבות. קודם כל אילת נמצאת באזור עדיפות א', שמקבל כל מיני מענקים מהממשלה, הטבות מס וכאלה. יש פה אזור סחר חופשי. כן. שגם אליו אין פה מע"מ באילת, כן. והכי חשוב שזה לא כל כך קשור לאילת, אבל זה קשור לתחום ההייטק, זה שיש הרבה מענקים וכל מיני תוכניות ממשלה ותמיכות והלוואות מתחום הממשלה של סטארט-אפים. הם רוצים לתמוך בסטארט-אפים ורעיונות, ואנחנו עוזרים להם להגיש, נותנים להם פתרון 360 מעלות, להגיש את אותם בקשות, תוכניות עסקיות, פיתוח עסקי, שיווק ויחסי ציבור וכן הלאה. אז למרות כל מה שאמרתם, זה נכון שזה נראה כתוכניות מאוד, מאוד חשובות, אבל נראה לנו שזה עדיין קשה לאילת להיפתח לעולם הזה. מה הסיבה? מה חסר שבאמת יבואו עוד ועוד יותר? אני חושב שתראה, התעשייה הזאת היא תעשייה לא קלה לכולם, לא רק לאילת, גם בהרבה מקומות אחרים מאוד מאוד קשה, אבל פה באילת קורה משהו מדהים. קצב גדילה שלה באילת הוא הרבה יותר ממה שצפינו. אנחנו היום, כל תוכנית שאנחנו פותחים, אם זה פודטק, או אם זה ביוטק, או אם זה טראבלטק, כל התוכניות מלאות עד אפס מקום, סטארט-אפים מגיעים מהארץ ומהעולם, יש לנו המון משקיעים, המון שותפים, המון חברות, אז אני לא חושב שקשה לנו לצמוח, אני חושב שאנחנו צומחים הרבה יותר מהר ממה שחשבנו, אבל השאלה שלך היא מאוד חכמה, כי לכל תעשייה בשלבים הראשונים, אלה שלבים קריטיים. זה השלבים שבהם
אם שמים מספיק משאבים, אפשר לצמוח. זה כמו חברה סטארט-אפ בהתחלה, אם שמים מספיק משאבים היא יכולה לצמוח, ואם חסרים משאבים היא יכולה להיתקע. אז זאת בדיוק ההזדמנות, אנחנו עובדים 3 שנים, פתחנו את המקום לפני 4 שנים, והתוכניות עובדות 3 שנים. עכשיו בדיוק זה השלב שאנחנו צומחים ל-next level, לשלב הבא, ופה זה המקום למשקיעים, לתעשייה, לחברות, למדינות להיכנס כשותפים פה, ולעזור לבנות את התעשייה הזאת מלמטה. אז זה מה שכרגע... אתה רוצה להוסיף משהו, שרון? כן, אילת בדרך להפוך למטרופולין המספר 5 במדינת ישראל. יש פה 12,000 בתי מלון כרגע, 12,000 חדרים. של חדרים, נראה לי 48 או 49 בתי מלון גדולים של 4 כוכבים, ורוצים להגדיל את זה ב5 שנים הקרובות ל-18,000 חדרים של בתי מלון שיהיה פה, להזיז את הנמל, רוצים להזיז את הנמל כדי לפנות רצועת חוף פה, הנמל יגדל, אנחנו בצומת... שדה תעופה שעכשיו התפנה. כבר זה קרה, אז אילת הפכה להיות יעד בינלאומי, עוד מעט הנמל ישתדרג גם משמעותית, וגם מבחינת לוגיסטיקה, מה שאור הזכיר, מבחינת הייטק ולוגיסטיקה, גם כן זה יתחבר. אילת הפכה להיות מקום מאוד אטרקטיבי, זה הזמן להשקיע, זה הזמן לבוא ולהשקיע בהייטק. אז אנחנו פונים לקהל הצרפתי שאו גר בארץ או שגר בחוץ לארץ עדיין, שגר בצרפת. מה אתם יכולים להגיד להם, למי שרוצה להשקיע או מי שרוצה לפתוח אולי פה סטארט-אפ, מה אתם יכולים להגיד להם כדי שיבואו לאילת? תראו, אני אומר דבר אחד. קודם כל תגיעו, תיכנסו לאילת האב ותבינו למה הנוף הזה, הנוף של $1 מיליארד הזה, עכשיו יש פה חברות של $1 מיליארד שיכולות לצמוח בנוף של המדהים הזה, שהוא נדיר, אין אותו הרבה בעולם, וברגע שמגיעים אלינו לאילת, תבינו, תראו את ההזדמנויות, היום זה מצב אחר, יש פה שינוי פרדיגמה, ואני בטוח שכל מי שמאזין לתוכנית הזאת ורואה אותה, ויגיע אלינו לאילת האב, ויראה את הפעילות ואת החברות ואת השותפים, יבין שיש כאן הזדמנות להיכנס בהתחלה של תעשייה שצומחת. זה כמו שעכשיו נחזור 20-30 שנה אחורה לתל אביב, בהתחלה נראה איך התעשייה התחילה, זה הזדמנות נדירה לתפוס את התעשייה בהתחלה שלה, בצמיחה. אילת זה עיר של העתיד? אילת ללא ספק היא עיר של העתיד ושל ההווה. אז חבר'ה, כשאתם באים לאילת, אני פונה לכל הקהל הצרפתי, כשאתם באים לאילת לחופשת הקיץ שלכם, תקפצו להאב לכוס קפה, בואו תראו את המקום, בואו תדברו איתנו טיפה, תיכנסו לאתר שלנו, תיכנסו לערוץ היוטיוב שלנו, בואו תכירו אותנו, תשלחו לנו אימייל, תרימו טלפון, אנחנו פה בשבילכם. אז תחפשו אילת האב, פייסבוק, אינסטגרם, גוגל, כל מקום. אור חביב, שרון גינדי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לכם, ולהזדמנויות. תודה.